חרמן אכול בלוע. או שתתני לי בטוב או שתתני לי ברע. תראה אותו, תראה. תניח לילדה, היא לא רוצה. מה זה, בכוח? תעזוב, תעזוב. תעזוב, תעזוב לה את הזנב. תעזוב, תעזוב, אתה תשאיר אותה בלי זנב. תשמע טוב, אולי מספיק עם זה? די, מה זה ההתנהגות הזאת? חצוף. אני אשלח אותך עוד פעם לבידוד. אתה רוצה בידוד? אתה רוצה בידוד? אתה רוצה בידוד? היית יומיים בבידוד. די, תעזוב את הילדה. חצוף.